אנחנו מדברים על ניצחון מוחלט על החמאס, אבל הניצחון לא מספיק. כדי שאנחנו נקבל את החטופים, אנחנו צריכים להיות במשילות על עזה לפחות עד שנחזיר את כולם החיים והמתים. העזתים צריכים להבין שאין חמאס ביום שאחרי. כדי שהם יבינו את זה, הם צריכים לדעת שישראל היא השולטת בעזה. העזתים יבינו שהאחיזה שלהם בחטופים אין לה שום מטרה. הם יבינו שהם מחזיקים פצצת זמן ביד שלהם, ומי שמחזיק חטוף יהרגו. עשרות חטופים נמצאים בכל רחבי עזה. אנחנו עם הידיים צריכים לחפור למצוא אותם, רק אם אנחנו ניקח אחריות על המקום והתושבים יבינו שאין חמאס ביום שאחרי. ואני קורא פה לראש הממשלה ביבי נתניהו, תהיה אמיץ, תגיד לעם ישראל, אין מה לעשות עסקה עם החמאס, לא תהיה עסקה עם החמאס. כל משלחת שאתה שולח למסע ומתן מעצים את החמאס ומוכיח לעזתי שהחמאס יהיה ביום שאחרי. כל המילה הזאת שנקראת חמאס תתפוגג מאליה.